שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. שופטים ושוטרים, פרשת השבוע, שופטים תמיד חלה בחודש אלול. שלה הקדוש, הבן איש חי, הרבה מהמפרשים הביאו שיש בזה רמז, בגלל שיש לאדם כמה שערים, יש לו עיניים, יש לו אוזניים, יש לו אף, יש לו פה, יש לאדם שערים. ואם האדם לא שומר על השערים שלו, לא שם שם שופטים ושוטרים על השערים שלו, מה שבא לו הוא רואה, לא שומר על העיניים, לא שומר על האוזניים, איזה שירים שהוא רוצה שומע. יש שירים שאסור לשמוע אותם. שירים של חשק, שירים שהם שירי אגבים, מה שנקרא, שירים שזה הזמר שר על האישה והאישה שרה על הזמר, אלה שירים שאסור לשמוע אותם. זה שירים שהם מעוררים את האדם לדברים לא טובים, ואסור לאדם לשמוע אותם. אדם צריך לשמוע, הגמרא אומרת, ויתד תהיה לך על הזניך. למה נבראו האצבעות של האדם מחודדות כמו יתד? כדי שאם ישמע האדם דבר שאינו הגון, שיסגור אותם, שישים את האצבעות שלו על האוזניים ולא ישמע. גם התנוך, אבל גם האצבעות, הגמרא שאלה על אצבעות. ויתד תהיה לך על הזניך, צריך לסתום את האוזניים, צריך לשמור על הפה, לשמור על האף, לשמוע, לראות מה הוא, כמו שהגמרא אומרת, להריח ריח של עבודה זרה אסור. טוב, ריח של עבודה זרה יהיה אין לנו. אבל על כל פנים, זה השופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך. אדם צריך לשמור על השערים. אם אדם שומר על השערים, אז יש עליו שמירה מלמעלה. אם אדם לא שומר על השערים, אז השם ישמור. זה דבר אחד. דבר שני, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. ידוע מה שהגמרא אומרת במסכת ראש השנה. על הפסוק נושא עוון ועובר על פשע. אז הגמרא אומרת שרב אונה חלה. היה ככה גוסס. בא רב פאפה לבקר אותו. אמר תכינו לו תכריכים. כבר זהו, בן אדם נפטר. אלא אנשי חברי קדישה היו רואים כבר את הפנים של המת. ידעים כבר אם הוא חי או ידעים כבר עוד שעתיים וזה. היום רופאים לפי הזה יודעים. אבל פעם אנשי החברה קדישה כבר היו יודעים, זה עוד יום, זה עוד 24 שעות, זה יודעים כל אחד. אז הוא נכנס, אמר, תכינו לו תכריכים. בסופו של דבר, הוא עברי. אז הוא היה מתבייש לראות אותו, לבוא לבקר אותו. מה, אני אמרתי עליו, תכינו תכריכים, עכשיו אני אבוא לבקר אותו. פגש אותו פעם, אמר לו, אמרתי, למה אתה מתבייש לבוא אליי? בגלל שככה וככה אמרת, בגלל שאמרת את מה שאמרת, אתה לא צריך להתבייש. זה נכון מה שאמרת. תדע לך שכשאתה אמרת תכינו תכריכים, אני כבר הייתי למעלה. אני שמעתי את מה שאמרת. רק בשמיים שקלו לי את הזכויות וראו שאני מעביר על מידותיי. ויש מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם לפי מה שהוא מודד. ולמי נושא עוון? למי שעובר על פשע. לשארית נחלתו, למי שמשים עצמו כשיריים. מי שמשים את עצמו ככה בצד כזה, הקדוש ברוך הוא מעריך לו. מבטר לו, עוד, נותן לו עוד צ'אנס, ועוד צ'אנס. אבל מישהו מדקדק, והוא כזה קפדן, והקדוש ברוך הוא אומר, טוב, מצוין, זה ההנהגה שלך, זה העמידה שלך. אז גם איתך נתנהג בקפידה. שופטים ושוטרים תיתן לך, אנחנו מתקרבים ליום המשפט. אם אדם רוצה לדעת מי השופט שלו, אם אתה רוצה להחליט איך התנהגו איתך במשפט, אז תדע לך ושפטו את העם משפט צדק. אם אתה תשפוט משפט צדק, אם אתה תתייחס לבריאות במשפט צדק, אז גם שופטים ושוטרים תיתן לך להנעתך, לטובתך. אתה תזכה במשפט, אתה תצליח. זה ההנהגה הטובה בחודש אלול. זה לא עולה כסף לדון לקו זכות. זה לא... כמה כבר... נכון, לפעמים זה מציק. יש פעמים כל מיני סיטואציות למיניהם שקשה לבן אדם לוותר. למה פתאום שאני אוותר? שהוא יוותר, יגידו אחר כך שאני ויתרתי, ירמסו אותי, יעלו עליי. עדיף שירמסו בעולם הזה ולא בעולם הבא. ואם בשכר של ותרנות אחת, בשכר של שתיקה אחת, בן אדם לפעמים קונה עולמות, יכול לקנות עולם ומלואו, שתק, לא דיבר. כמה שזה קשה, לפעמים צערה אגרה. זה הפירוש של שופטים ושוטרים. והפירוש השלישי, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אתה יודע איזה שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך? אלא שילמדו אותך
שאשר השם אלוקיך נותן לך על ישבותיך. כל מה שיש לך זה השם אלוקיך נותן לך. אל תיקח שופט שכל מה שמעניין אותו זה רק לפסוק דין ואני לא יודע מה. שתיקח שופט שילמד יראת שמיים את האנשים שכל מה שיש לך אשר השם אלוקיך נותן לך. וזה בהמשך הפרשה יש. תמים תהיה עם השם אלוקיך. כי תועבת השם כל עושה אלו, בגלל התועבות האלה השם אלוהיך מוריש אותה מפניך, תמים תהיה עם השם אלוקיך. אומר רש"י, יתהלך עמו בתמימות, ותצפה לו, ולא תחקור אחר העתידות, אלא כל מה שיבוא עליך, קבל בתמימות, ואז תהיה עמו ולחלקו. תהיה עמו ולחלקו, הכתב ביחד, תחת מטריה אחת כביכול, עם הקדוש ברוך הוא, ככה, תמים תהיה, ככה אור החיים הקדוש מביא כאן, תמים תהיה, אם אתה תמים תהיה, אז תהיה עם השם אלוקיך. אתה רוצה להיות צמוד לקדוש ברוך הוא, תמים תהיה, תקבל בתמימות. כתוב, דוד המלך אמר, אם אמרתי מה תרגלי, חסדך השם יסעדני. מה זה אם אמרתי מה תרגלי? צריך להגיד, אם מה תרגלי, חסדך השם יסעדני. למה אמר אם אמרתי מה תרגלי? אמרתי? דוד המלך אמר, אני יודע שאני תחת כנפיו של הקדוש ברוך הוא. אני חוסה בצל ככה, מסתופף בצל הקדוש ברוך הוא. גם אם יש זמנים שנראה לי שמטה רגלי, נראה לי שמטה רגלי, חסדך השם יסעדני. באמת, זה רק דמיונות שלי, זה אני אמרתי, אם אמרתי מטה רגלי, באמת, לעולם לא קורה כזה דבר שמטה רגלי. כי אני יודע שאני אצל הקדוש ברוך הוא תמיד, אין לי בכלל מצב כזה של מטה רגלי. אבל גם אם יקרה כזה דבר שנראה לי, אמרתי מטה רגלי, חסדך השם יסעדני. זה אמונה שצריך להחזיר לאדם. תמים תהיה עם השם אלוקיך. אתה אומר אפילו אם לא אמרת. אלא מה? לא אמרת. אז לא עוד יותר טוב. כן. ויש רבנו יונה. בהמשך הפרשה מביא על מה שכתוב, כי תצא למלחמה על אויביך. וראית סוס ורכב. עם רב ממך לא תירא מהם. כי אדוני אלוהיך עמך המעלך מארץ מצרים. אומר רבנו יונה. הוזהרנו בזה, כי תצא למלחמה על אויביך. הוזהרנו בזה שאם יראה האדם, כי צרה קרובה, אם אדם רואה צרה קרובה, וואי, מה אני אעשה, איך אני אתפרנס, מה עושים עם פה, מה עושים עם שם. אם יראה האדם, כי צרה קרובה, תהיה ישועת השם בלבבו, ויבטח עליה. כי העניין שנאמר, אך קרוב לראה וישעו, אך קרוב לראה וישעו. זה ההזהרה שהאדם מוזר, ההזהרה שהקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו. זה לא סתם, טוב, תגיד, פעם היו נלחמים עם סוסים. אז אם הייתי אצל המלחמה פעם, אז יש לי מצווה שאני אראה את הסוסים של האויב שאני לא אפחם. לא, זה לא אדם חייל סוסים, גם אם אתה לא חייל בכלל. אם אדם רואה צרה קרובה, תהיה ישועת השם בלבבו. וידוע שמי שבוטח בקדוש ברוך הוא, גם אם הוא לא ראוי, אבל אם הביטחון שלו הוא באמת בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ישיע אותו. אתה מגן עליו שלו. והראיה... הוא אומר, היה אומר, והבוטח בשם חסד עצומנו, אפילו אותו אדם רשע. לא אני מנותן, רשע. עצם הביטחון הוא יקבל, הוא לא אומר בבטח השם יקבל חסד. הוא לא אומר. לחסד זה בין עצם הביטחון שהאדם בוטח בקדוש ברוך הוא, גורם לכל הסובבים אותו לקבל את החסד. יפה מאוד. והראיה, הנה כתוב, הנה עין השם אל יראיו, לא מייחלים לחסדו. לכאורה, לפי הדיוק, היה צריך להגיד, הנה עין השם אל יראיו, המייחלים לחסדו. יראיו המייחלים לחסדו. הנה עין השם אל יראיו, המייחלים לחסדו. לא כתוב ככה. כתוב, הנה עין השם אל יראיו, למייחלים לחסדו. להגיד לך, אם היה אומר, הנה עין השם אל יראיו, המייחלים לחסדו, אז הייתי אומר שזה המשך. יראיו, מישהו ירא שמיים ומייחל לחסדו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו. לא אמר ככה, הנה עין השם אל יראיו, זה דבר אחד. וגם למייחלים לחסדו, הוא מייחל לחסדו, אבל הוא לא יראיו, הוא לא ירא שמיים. אבל הוא מצפה רק להשם, הוא ישועת השם תהיה בלבבו, ויבטח עליה, קרוב לרעב ישעו. הקדוש ברוך הוא קרוב לרעב, הוא ייתן לו את הישועה הזאת. זה ידע שור קונהו וחמור יבוס בעליו, ישראל לא ידע עמי לא יתבונן. היה אומר רבי חזקאל לוינשטיין, זה לא שני דברים, ישראל לא ידע עמי לא יתבונן. הוא אמר, אתה יודע למה ישראל לא ידע? כי עמי לא יתבונן. כי אין התבוננות. מי שמתבונן, אז הוא משיג את זה. מי שמתבונן מגיע לזה. מי שלא מתבונן, אז הוא לא משיג. שור, אז הוא נולד ככה. הוא בטבע שלו, ידע שור קונהו. החמור,
לא יודע מי קונה הוא, אבל מי שמביא לו אוכל הוא מכיר אותו, הוא מכיר את הבעלים שלו דרך האוכל, דרך האבוס. אבל לנו יש את הבחירה. אם היינו יודעים את זה כמו השור והחמור, אז לא הייתה לנו בחירה. מה החוכמה? אבל הבחירה שלנו, שלפעמים אנחנו נמצאים במצב שלא יודעים מה לעשות, צרה קרובה ואין עוזר, וזה הניסיון שלך, שאדם יבטח בליבו, אדם תהיה שועת השם בליבו, ויבטח עליה, מה אתה דוי? מה זה, איך? לפעמים, הילד חזר ממוחד, לא ידע, התחלתי לדאוג, מה יהיה, מה יהיה? פתאום אני תופס, מה אתה דואג בך? למה לא דואג אתה לפני שבועיים, מה יהיה? למה כשהוא חוזר בזמן אתה לא דואג, איך הוא בא? זה היינו אח, מי ששמר עליו עכשיו, ישמור עכשיו. האדם צריך להכניס את זה ככה, לחשוב על זה בכל המהלך החיים שלו, זה לא בא לבד, זה העמי לא יתבונן, ואם עמי יתבונן, אם אדם יתבונן בזה, אז יש לו את ה... יש לו ישועת השם, אומר, תהיה ישועת השם בלבבו ויבטח עליה. זה הוזהרנו בזה. אולי סיפרתי לכם את זה, מן הסתם שכן. יש לי דוד, שיהיה בריא בירושלים, שהיה התקופה מסוימת, הוא תלמיד של חכם בן ציון, על אבא שלו, חכם בן ציון אבא שאול. בתקופה מסוימת, שהוא היה בלי כולל. זה סיפור ישן, אני זוכר את הסיפור הזה לפני 25 שנה בערך. אבל אבא שלי סיפר לי את זה כמה פעמים. הוא אמר, תראה כמה, תראה מה זה, בן אדם שבוטח בקדוש ברוך הוא, אין לו שום דאגות. תקופה מסוימת, בלי כולל, אשתו, אחות של אמא שלי, שתהיה בריאה, אז היא, אני זוכר אותה מאז, יש לה דלקת פרקים, היא לא יכולה לצאת לעבוד, היא אישה פשוט, בעלת בית, עקרת בית, לא עובדת. הוא צריך הפרנסה שלו, כאילו הוא צריך לדאוג לפרנסה, אברך כולל, פשוט, אני יודע מה, כמה כבר הוא מסתכל, פשוט מאוד. הייתה תקופה שלא יסתדר משהו בכולל, והוא נשאר בלי כולל, פרנסה מנהלן, בא לחכם בן ציון, אמר לו הרב, מה אני אעשה? אין לי כולל. אמר לו חכם בן ציון, עליך אני סומך, שב תלמד. הכיר אותו, ידע שהוא, חמציון אמר עליו, ספר מוסר חי, אמר ספר מוסר מהלך. אני לא דואג, עליך אני לא דואג, כשאתה עכשיו, כל היום כשאתה ככה עצוב ודואג, מאיפה, מאין יבוא עזרי. אתה תשב ותלמד, אני סומך שאתה, יש לך כוח. הוא אומר, הלכתי ללמוד. יושב, לומד, חי על המשכורת הקודמת עוד. נגמר, אומר יום שישי אחד, נכנסתי הבית, את ה-30 אגורות האחרונות שמתי בביברך דוד, אין יותר כסף, אין. אומר סמי, הגעתי הבית ואני אחרי תפילת שחרית עם התפילין שלי, חוזר, אני יודע, אני אחזר, אכנס הבית, אשתי תגיד לי, הוא גר בירושלים, ליד השוק, ליד מחנה יהודה, אשתי תגיד לי, אהרון, אני צריך כסף לקניות, לשבת, עוף, חלות, דגים. אומר, אני אכנס הבית, מה אני אגיד לה? אין לי, היא לא יודעת בכי, הוא לא סיפר לה מה שהיה, חמל ציון, שאמר לו, שב, תלמד, בלי כולל, החודש שלהם אחר כך היא תתחל אותו, אני יודע מה תעשה לו. הוא לא סיפר לה. אמר, אני אחרי נכנס לבית, שם את התפילין, לא שותה ולא אוכל כלום. מיד בורח, איפה, לא יודע, הולך לבית מדרש ללמוד. שהיא לא תשאל אותי שאלות. מה השם יעזור? נכנס הבית, שם את התפילין ויצא. והוא הולך ברחובות ירושלים, בגאולה. הולך, לא יודע, אין לו לאיפה ללכת, מה, אין לו יעד מסוים. הולך לכיוון זיכרון מוישה. שטיבלך של זיכרון מוישה שם בירושלים, מי שמכיר, הולך לכיוון שם. אומר, אני הולך, ובמעלה הרחוב, אחרי כמה דקות שהוא מסתובב שם, פוגש אותו מישהו, או, אבי אהרון, אני מחפש אותך הרבה זמן, מה? אומר לו, תשמע, אני הייתי בארצות הברית, ככה אותו יהודי מספר לו, הוא מנהל כולל או משהו כזה. אומר, אני הייתי בארצות הברית, התארחתי אצל בן אדם, יהודי שתומך תורה שם, והיהודי הזה בא אליו ואמר לו, תשמע, אבא שלי בא אליי בחלום, אבא שלו נפטר, אבא שלי בא אליי בחלום, ואני לא יודע מה הוא הבין מזה, הוא אמר לו, הנה יש לך פה עכשיו $1,000, ככה אותו יהודי מארצות הברית אומר, יש כאן $1,000, אני רוצה שכשאתה חוזר בחזרה לארץ ישראל, תן את זה לאברך בירושלים, בן תורה, שילמד לעילוי נשמת אבא שלי. אני סומך עליך שאתה תעשה בזה. הוא בא לפה, פוגש אותו עכשיו, אומר לו, או, אני מחפש אותך, אני ישר כשהוא נתן לי את זה שם, ישר סימנתי אותך, אתה הבן אדם המתאים, בוא אני רוצה לתת לך, $1,000 מזומן. אומר לו, לא, אני לא, אולי אני לא ראוי, אולי... הלו, עכשיו אתה, אם אתה לא תיקח את זה, אני לא נותן את זה לאף אחד, אתה תיקח את זה, הכניס לו את זה בכוח. הוא חזר, שמח וטוב לב,
תראה מה זה, כשבן אדם זורק את עצמו, אין לי כלום, אני עם השם, תמים תהיה, אם אתה תמים תהיה, תהיה עם השם אלוקיך, השם אלוקיך יהיה איתך. וזה ביטחון שהאדם צריך להכניס לעצמו, אין שום. הגאון מווילנה מספר, הוא רצה להראות כמה הביטחון, כמה הפשיטות הזאת של הביטחון, וכמה הביטחון שיש לאדם בקדוש ברוך הוא, זה מוליד לו את, את הישועה. זה אומר שהיה איזה יהודי אחד בכפר, אצלו, מווילנה, לא יודע מה, הוא היה חוכר מהפריץ את האחוזות. אומר שפעם אחת, כל שנה היה צריך לתת דמי חכירה לפריץ. פעם, הפריץ בא אליו, או שלח שליח, אמר לו, אתה צריך עד יום זה וזה, להביא לי את כל דמי החכירה. הגאון מווילנה אמר, אני ידעתי שלבן אדם הזה אין פרוטה לפרוטה, אין לו כלום. ותסתכל על הבן אדם הזה, תראה אותו שלם, שמח, הולך, מזמזם לעצמו שירי. תחשוב כאילו אין לו שום כלום. ובזמנם, אם אדם היה מסתבך עם פריץ, זה היה זורק אותו, את כל המשפחה שלו, עד שיבוא לא ידע, מי שלב ניסה סוף ויפדה אותו שם, פדיון שבועי. גורם לו לפריצת דיסק, בטוח. היה ממש, השם ישמור, הפריצים היו מתעללים ב... אלה שהיו סוחרים מהם את האחוזות ואת ה... טוב. אומר שבאותו יום, באותו יום, עדיין אין לו שום פרוטה, אין לו שום כסף. הגיע הזמן שהוא צריך ללכת לפריץ לשלם. הוא אומר, הוא מסתכל עליו, הוא לבש את הבגדים שלו, והולך, אבל אין לך כסף. אומר, אני חייב לראות מה קורה עם הבן אדם הזה. בן אדם הולך, שמח, אדם מאיפה יבוא אני לא יודע. שם הזאת, אני הולך, אני צריך ללכת, אני הולך. אומר, הוא הגיע לשער של הפריץ, ויצא משם איזה מישהו שהיה, יהודי שיצא מהפריץ, ואז היהודי הזה אומר לו, תשמע, אני הייתי עכשיו אצל הפריץ, אני רציתי לקנות ממנו כמה יערות, הפריצים היו מוכרים יערות, לעצים, אני רציתי לקנות ממנו את כמה יערות שיש לו, אבל לא הסתדרנו על המחיר. עכשיו הוא אומר, בתכלס, המחיר משתלם מה שהפריץ מציע לי, אבל אני מצד ביזנס, אם אני ארד עכשיו, אז פעם הוא גם כן יוריד אותי. לי לא טוב עכשיו לחזור בי, להוריד את המלכה. אבל בוא, אני רוצה עכשיו שאתה תיכנס לפריץ. כאילו אתה, העסקה החדשה, יש לך מישהו של זה שאתה מתווך, ואני אשלב לך דמי תיווך כבר עכשיו, ואתה תעשה את כל העסקה, כאילו זה בן אדם אחר. העסקה משתלמת לי. הוא אומר, ונתן לו במקום דמי תיווך, והוא נכנס לפריץ וסידר את הכל. הוא אומר, תראה, מה זה? איך הקדוש ברוך הוא מסדר לבן אדם, אבל זה מי שבוטח בקדוש ברוך. ושהביטחון שלו הוא כזה אמיתי, והביטחון הזה בא רק על ידי שהאדם מתבונן, על ידי שהאדם חי את הקדוש ברוך הוא, תמים תהיה, אז עם השם ולוקח, נזכה בעזרת השם, להכניס את הביטחון הזה לעצמנו, לחיות לפי הביטחון הזה, ואז הקדוש ברוך הוא יראה לנו את כל הישועות. בעזרת השם, שבוע הבא ביום חמישי בערב, זה הילולה של הבן איש חי. אנחנו עושים כאן הילולה של הבן איש חי, בעזרת השם.